הודו, מדינה רבת פנים, ארץ של תרבות קדומה ועשירה, של היסטוריה מבריקה, ארץ של יצירות מופת אדריכליות. מקדשים מכל הסוגים. ארץ של טבע מדהים ונופים עוצרי נשימה. ארץ של אנשים נפלאים. ארץ פלאים. המדינה הזאת היא נושא מחקר של תלמידים רבים בחוג ללימודי מזרח אסיה באוניברסיטת תל אביב. יחד עם ההיסטוריה והתרבות של הודו, התלמידים לומדים אחת משתי שפותיה, שפה קדומה סנסקריט, או שפה של ימינו הינדי, השפה הלאומית של הודו. באוקטובר 2011, קבוצת תלמידי החוג בהדרכתו של המורה להינדי דוקטור גנדי שלומפר יצאה לסיור לימודי להודו. בסרט זה נספר על הסיור, אך קודם לכן נציג את עצמנו, או אולי ניתן להודים לעשות זאת, כפי שהיה באוניברסיטת ורדה במרכז הודו. कि हम लोगों के बीच इजराइल से आए कुछ 6-7 हिंदी प्रेमी मौजूद हैं और मैं सबसे पहले एक एक करके आपका परिचय करा दूं. सबसे पहले श्री केनादी श्लोमेम्पे, इनका आप स्वागत करें. इसके बाद श्री अमीर दफनी और सुश्री गल दवीदी, मेरव लेवी, नोफर मोशे, ओरना बिबेर मन. המסה שלנו נמשך 4 שבועות, והיעד הראשון שלנו היה אוניברסיטה על שם ג'ווהרלל נהרו שבדלהי, עיר בירתה של הודו. וזהו ערבלי אינטרנשיונל גסט האוס, שבו בילינו 3 לילות. כאן נפגשנו. רוב הזמן בדלהי היינו עסוקים בפגישות עם תלמידי האוניברסיטה ועניינים ארגוניים. מדלהי המשכנו לצ'נדיגר, עיר בירתן של שתי מדינות, פנג'אב והריאנה. שם תוכננה פגישה עם צוות המורים והתלמידים של החוג ללימודי הינדי באוניברסיטת פנג'אב. זה בניין המעונות בו ניתנו לנו חדרים. צ'נדיגר, עיר מודרנית במלוא מובן המילה. היא נבנתה לאחר שהודו קיבלה עצמאות. נבנתה על פי תוכניתו של קורבוזיה, אדריכל בעל שם עולמי. זו עיר עם רחובות ישרים ורחבים, כיכרות רחבות ידיים, מוזיאונים, פארקים לאין ספור, רוז גארדן, רוק גארדן וכו'. לצ'נדיגר הגענו ביום אחרון של החג דשרה, כאשר בנוכחות קהל גדול נערכת הצגה צבעונית ונשרפות בובות של שדים
כסמל ניצחון כוחות הטוב על כוחות הרוע. ראינו את ההצגה באוניברסיטת פנג'אב. באחד הימים יצאנו לטייל גם לכפר קטן מרזפור שליד צ'נדיגר. אחרי צ'נדיגר, היעד שלנו היה הינדו יוניברסיטי בעיר וראנסי. כך נראית האוניברסיטה. וזה גסט האוס בו התאכסנו. וראנסי היא עיר קודש. לאוהבי מקומות אקזוטיים, עיר זו ראשונה בסדר העדיפויות. איזה תענוג לשוטט ברחובות וראנסי, חומי אדם, מלאי רעשים וצבעים. ואיך לא לנסות להכין לסי משקי אלים. וכמובן, חייבים לבקר בחוף נהר הגנגס, גהת, ולצפות בטקס הארטי. תפילה ביי. מוואראנסי המשכנו לוורדה, מרכז מחוזי במדינת מהרשטרה. התארחנו בחום ואהדה באוניברסיטה הבינלאומית לשפת ההינדי. וורדה עיר יחסית קטנה, והאוניברסיטה היא אחת האטרקציות העיקריות בה. שם בילינו 4 ימים. בוורדה יש עוד מקומות מעניינים, למשל שנטי סטופ, סטופה של שלום, וגם אשרם אשר הוקם על ידי וינובה בהבי, שותפו של מהטמה גנדי למאבק למען עצמאות. וליד וורדה יש כפר סבגרם, שבו מהטמה גנדי העביר את 13 השנים האחרונות של חייו. עכשיו זה מוזיאון. מוורדה הרכבת העבירה אותנו להיידראבד, עיר בירתה של מדינת אנדרה פרדש. כאן היינו אורחים של החוג ללימודי הינדי באוניברסיטה המרכזית. היו לנו מקומות לינה בגסט האוס של האוניברסיטה. היידראבד, עיר ענקית, רב גונית ומרשימה. יש בה מפגש של זמנים מודרניים עם היסטוריה קדומה, קדמה ומסורת, חילוני ודתי, אסלאם והינדואיזם. ברור ש4 ימים שבילינו בעיר לא היו מספיקים כדי לראות את כל הדברים המרתקים שיש בה. ובכל זאת, הצלחנו לראות הרבה. ראינו את מקום הקבורה של שליטים מוגולים משושלת כותוב שעה. עלינו למבצר גולקונדה, שעומד מעל העיר מהמאה ה-12 לספירה. ראינו את פנינת העיר העתיקה, הצ'אר מינאר, שנבנה על פי פקודתו של מוחמד קולי קוטובשה במאה ה-16. ראינו אגם חוסיין, שבמרכזו עומד פסל ענק של בודה. ואפילו בילינו חצי יום בפילם סיטי, ששם מצלמים סרטים דרום הודיים, טוליווד.
סיימנו את הסיור במומבאי. אין צורך לספר מהי העיר הזאת. יש בה המון דברים לראות. Gate of India, Victoria Railway Station, Marin Drive, Hanging Gardens, Universita, Mizraka Flora, Pe'er ve'Oni. בקיצור, עיר מרתקת למדי. ביום אחרון במומבאי היינו עדים לחג דיוואלי, חג אורות. ועשינו טיול לאי אלפנטה, בו ממוקם מקדש של שיבה החרוט בסלע. ביקור בכפר קטן באי גם הפך לחוויה בלתי נשכחת. היה לנו סיור מאוד מעניין מכל הבחינות, אך בראש ובראשונה זו הייתה הדרך היעילה ביותר ליישם את כל הידע בהינדי שהתלמידים רכשו בשנתיים שלוש של לימודיהם בחוג. ניצלנו כל הזדמנות לדבר עם אנשים, בין אם הייתה זו שיחה חטופה ברחוב, עם מוכרים בחנויות או מרצים באוניברסיטאות. והיו הזדמנויות כאלו אין ספור. היו פגישות פורמליות עם המרצים בג'ווהרלל נהרו יוניברסיטי, באוניברסיטת היידראבד, בפגישה עם סופרים בעיר צ'נדיגר, בראיון בערוץ החדשות בהריאנה, בפגישות עם עיתונאים, אך רוב הפגישות היו בלתי פורמליות ומאוד ידידותיות. עם נוסעים באוטובוס וברכבות, עם חתן וכלה במומבאי, עם סטודנטים בדלי, עם סטודנטים בעיר היידראבד, עם סטודנטים בעיר צ'נדיגר, שוחחנו עם תושבים בכפר בפנג'אב, עם תושבים בכפר ליד מומבאי, עם אומנים, היו שיחות באווירה משפחתית. היו פגישות יוצאות דופן, לדוגמה עם תלמידים סינים הלומדים הינדי, או שיחות באשרם של וינובה בהווה. שמענו גם הרבה הרצאות בהינדי בנושאים שונים, על לימודי העברית בג'ווהרלל נהרו יוניברסיטי. על תולדות חייו של וינובה בהווה בעיר ורדה. על חייו ומאבקו של מהטמה גנדי בסבגרם. तो उनकी इच्छा थी तो कि भाई हम देश की सेवा करें ये गांधी जी ये प्रण किए कि नमक आंदोलन नमक पर सरकार ने टैक्स लगा दिया था कहा क्या कि नमक एक ऐसा चीज है जो कि सब खाता है वो गरीब से गरीब लेकर अल सुप्रीम होदीम बेकेनिस बे हैदराबाद वे हरसाउत अल स्फाद हिंदी बेवर्धा אי אפשר לספור את כל ההזדמנויות לתקשר עם דוברי ההינדי. אבל אנחנו לא רק שמענו הרצאות, אלא גם הרצינו. ברור שהמורה סיפר בכל הזדמנות על לימודי הודו בישראל, כמו בעיר ורדה. מירה ג'אנם, ישראל מני, בוטפורף סובייט סנג מיוחדה. मैंने अपना प्रशिक्षण हिंदी और उर्दू के अध्यापक के तौर पर ताशकंद विश्वविद्यालय में प्राप्त किया था
بدیلی ایسا نہیں کہ بھارت ملک کے لوگوں میں کوئی بھی ہندی نہ بول کا ہو نہ سمجھتا اس بات نہیں بزرگ لوگ اور ادھیڑ عمر کے لوگ مظاہرے والے ہندو بولتے ہیں اور سمجھتے ہیں ان تلمیدی جواہر لال نہرو یونیورسٹی بپگشا بلتی فرمالیت آپ کا کھانا بہت بہت سوادشت مگر تھوڑا سا تیز ہے اور ہم اس کے لیے عادی نہیں ہیں. ہاں مرچ مسالہ تو ہم ہی کھاتے ہیں لیکن اتنی ماترا میں نہیں اتنی ماترا میں نہیں ہاں پھر بھی سوادشت ہے دو تو زندہ بچ گئی גם התלמידים שלנו לא הגיעו להודו עם ידיים ריקות. כולם הכינו הרצאות על היבטים שונים של החיים במדינת ישראל. לאור הרעב הגדול בהודו לכל שביב מידע על ישראל, ההרצאות שלנו התקבלו בתודה ובעניין רב. כל ההתחלות קשות. התלמידים שלנו למדו לעמוד מול קהל גדול, להציג את עצמם, להסביר את העניין שלהם בלימודי הודו. מרה נאם גל ה, אור מנה תין סלון סה הינדי סיקי, תל אביב וישבה וידיאלה מה תל אביב מרה תיהו, מרי אומר סטאי סל ה, אור מה בי אי פס הו, اور مجھے بھارت بہت پسند ہے اس لیے میں ہندی سیکھ رہی ہوں حضرات کیبوتس اورنا بیبرمان سپرا علی خائم بکیبوتس لگے ہوئے تھے لیکن سمے کے ساتھ ساتھ کیبوتسوں نے اور گیوگی کرخانے اور اوچ تکنیکی فلم بھی بنائی بہنی קיבוץ קיבסיון כפס ניג'י סמפתי להיה סמי סמפתי איסי בספי סמודאי כי אותי יש סמורי סמפתי הסיפור של אמיר דפני היה מוקדש לגיאוגרפיה של ישראל המון פעם הרתה הוא اور اس کا میں روچی رکھنے والوں کو प्रशिक्षण भी देता हूँ तो यह मेरा काम भी है और शौक भी 16 वर्ष पहले जब मेरी आयु 12 साल थी मैं पहली बार एक पहाड़ पर चढ़ा मुझे इतना अच्छा लगा कि तब से पर्वतारोहण से मेरा अटूट रिश्ता बना नफार मुशे שפחה אור על מצבן של נשים בישראל. יובק או יובטיה, סת סת, נאי גאון או בסטיון כנרמן מג'וטט. עזדי כפהלה, אפנה דש, סטפית קרנה כספנה, סעקל קרנה כליה, מיילאין או פרוש, קנדסה קנדה, מילאקר אנגרזי כרג' כבילוד לרד. מירב לוי סיפרה על המאבק למען צדק חברתי בארצנו. אפ סוצ'טה הונגה, כי אמר דשמה, אתם כבד קוצ'ור קר, אורך כוי חס המסיין נאי הותיה, ואי סיבת נאיה. הא, יש סאצ'ה, כי ישראל, דוניה כאפק שקרית וכסית דשון מה גינה ג'תה. לכן עד שכי דוניה מה, סאב דש, גל דודי סיפרה על הקשר של הישראלים ממוצא ההודי לתרבות ההודית. בוזורג לוג אבהי טק הינדוסטני ג'יוון שיילי אור בהרת כסת אפנה סנסקריטיק סמבנד בנאי רקתה. ישראל כקוץ נגרון מברי סנקיאמה בהרתי מול כלוג רכתה. והינדוסטני פרקר כרסטורנט, הינדוסטני קאנון כדוקניה, ג'ה הינדי פילמי אור סנגית כסידי ביקתה.
סיפורה של ליטל הינדי היה על תולדות העדה התימנית בישראל. जहाँ हिंदी नाम का एक ग्राम है उस ग्राम के वसियों का कुल नाम हिंदी पार गया था यमन में हजारों यहूदी रहते थे मगर वे अत्याचार के शिकार बन गए और अधिकतर यहूदियों ने विवश होकर देशांतरवास किया मी שאוהב הודו לא יכול להיות אדיש למוזיקה שלה ולשירים הנפלאים. תלמידינו הוכיחו שהם אוהדים אמיתיים של שפת ההינדי, לא רק בהרצאות אלא גם באמצעות שירים. הסיפורים שלהם הפכו לחומר למחשבה והשירים נגעו בליבם של המארחים שלנו. תקשיבו ותראו איך זה היה באוניברסיטה וראנסי ובאוניברסיטת ורדה. המקומיים גילו התעניינות רבה בביקור שלנו וליוו אותנו לאורך כל הסיור. רעיון בערוץ החדשות בהריאנה ועוד כמה דוגמאות שהצלחנו להשיג. העיר דלי, העיתון
Dainik Jagran, Haiton Hindustan, Hair Chandigarh, Haiton Aaj Samaj, Amar Ujala, Daily Post, Hair Varanasi, Amar Ujala, Dainik Jagran, Hindustan, Rashtriya Sahara, Kol Midina, Yichola Litpa'er, Be'atarim Historiim Meratkim, Be'armonot, Mivtzarim, Mikdashim Kdumim, Benofei Teva Madhimim, Klamar, Bechol Advarim Shemoshchim Aleihim Tayarim, Aval Lida'ati, הדבר המעניין ביותר בכל מדינה הוא תושביה, בעלי תפיסת עולם שונה משלנו, טעמים שונים, מוסר שונה. גם אנחנו היינו תיירים, אך מסוג אחר. הודות לשפה אותה למדו תלמידי שנתיים שלוש, הם היו מסוגלים לתקשר עם כולם. החל מילדים יחיפים ברחובות וקלה במרצים באוניברסיטאות. אין צורך להדגיש שהשיחות איתנו התקיימו באווירה שונה משיחות עם אנשים זרים אחרים. דיברנו עם ההודים בשפת אימם, והם היו פתוחים הרבה יותר וכנים איתנו. ראינו את הודו מזווית שונה לחלוטין, כאילו לפתע הקולנוע האילם הפך לקולנוע מדבר.